חדשות ספורט יום שישי 13 בינואר, אתמול במחזור ה-17 שננעל ניצחה 2-1 עירוני קריית שמונה את הפועל תל אביב. לעירוני קריית שמונה כבשו אופיר קרעף דקה 14, אחמד עבד דקה 24, צימק שוינפלד דקה 74, בסיום ניצחון 2-1 לעירוני קריית שמונה על הפועל תל אביב, וזאת תחתית ליגת העל בתום המחזור ה-17 שננעל אתמול כאמור. במקום ה-11 הפועל כפר סבא 16 נקודות. במקום ה-12 בני יהודה 14 נקודות. במקום ה-13 הפועל אשקלון 13 נקודות. מקום 13 מתחת לקו האדום. כמו כן מתחת לקו האדום סוגרת את הטבלה. מקום אחרון הפועל תל אביב 7 נקודות. כדורגל. ליגת העל. מחר החלו משחקי המחזור ה-18 בליגת העל. הפועל רעננה תשחק מול הפועל אשקלון מחר במחזור ה-18, במחזור ה-18 בליגת העל. במשחקים נוספים שיהיו מחר במחזור ה-18 בליגת העל, מועדון ספורט אשדוד מול הפועל כפר סבא. מחר במחזור ה-18 בליגת העל. כמו כן מחר במחזור ה-18 בליגת העל, מכבי חיפה מול מכבי פתח תקווה והפועל באר שבע מול בני יהודה. יום ראשון ימשכו משחקי המחזור ה-18 בליגת העל במשחק בין ביתר ירושלים מול הפועל חיפה ובני סכנין, ובני סכנין מול עירוני קריית שמונה. בני סכנין מול עירוני קריית שמונה ביום ראשון במחזור ה-18 בליגת העל, יחד עם המשחק ביום ראשון ביתר ירושלים מול הפועל חיפה. ביום שני ינהלו משחקי המחזור ה-18 בליגת העל בדרבי התל אביבי הגדול במושבה פתח תקווה בשעה 9 בערב, במושבה פתח תקווה בשעה 9 בערב בדרבי התל אביבי הגדול הפועל תל אביב מול מכבי תל אביב. מחזור 18 ליגת העל. כדורגל. לוסיו צפוי כנראה לשחק בקבוצת מועדון ספורט אשדוד. לוסיו צפוי כנראה לשחק בקבוצת מועדון ספורט אשדוד. כמו כן צפוי כנראה לשחק בקבוצת הפועל באר שבע ניב זריאן. ניב זריאן. השבוע עומר דמרי נקבע שישחק במכבי חיפה, שישחק במכבי חיפה לאחר שהוא הושאל מרדבול לייפציג. הוא הושאל מרדבול לייפציג וישחק בקבוצת מכבי חיפה עומר דמרי. כדורגל. כדורגל. שיה פיינגנבום צפוי להצטרף לצוות המקצועי של הפועל תל אביב. שיה פיינגנבום צפוי להצטרף לצוות המקצועי של הפועל תל אביב. את הפועל תל אביב צפוי לאמן. את הפועל תל אביב צפוי לאמן מנחם קורצקי. את הפועל תל אביב צפוי לאמן מנחם קורצקי. כדורגל. משחקי הליגה השנייה בישראל. הליגה הלאומית. אתמול ניצחה הפועל ניר רמת השרון 1-0 את הפועל רמת גן. אני חוזר, אתמול ניצחה הפועל ניר רמת השרון 1-0 את הפועל רמת גן. היום נפרדו בשוויון 0-0, נפרדו בשוויון 0-0 הפועל ירושלים מול ביתר תל אביב. הפועל ירושלים מול ביתר תל אביב שוויון 0-0. כמו כן היום בליגה השנייה בישראל, בליגה הלאומית, הפסידה הפועל עכו, הפסידה הפועל עכו 3-0. 3-0 הפסידה הפועל עכו היום להפועל קטמון. הפועל עכו הפסיד היום כאמור 3-0 להפועל קטמון, וזאת צמרת טבלת הליגה השנייה בישראל, הליגה הלאומית. במקום הראשון מכבי נתניה 35 נקודות ומשחק חסר. במקום הראשון מכבי נתניה 35 נקודות ומשחק חסר. במקום השני הפועל עכו 33 נקודות. במקום השני הפועל עכו 33 נקודות. במקום השלישי ביתר תל אביב 31 נקודות. מקום שלישי ביתר תל אביב 31 נקודות. מקום שלישי כאמור ביתר תל אביב 31 נקודות. מקום רביעי הפועל רמת גן 28 נקודות. מקום רביעי הפועל רמת גן 28 נקודות. מקום רביעי כאמור הפועל רמת גן 28 נקודות. הוא משחק חסר, הוא משחק חסר. הדגש על המילים הוא משחק חסר. הוא משחק חסר, כמו שלמכבי נתניה יש משחק חסר, ומקום ראשון עם 35 נקודות כאמור. כדורגל. אתמול ריאל מדריד העפילה לרבע גמר גביע המלך הספרדי אחרי שסיימה בחוץ בתיקו 3-3 מול סביליה. אתמול ריאל מדריד העפילה לרבע גמר גביע המלך הספרדי אחרי שסיימה בתיקו בחוץ 3-3 מול סביליה. וזאת הגרלת רבע גמר גביע המלך הספרדי.
וזאת הגרלת רבע גמר גביע המלך הספרדי של המשחקים המרכזיים, ברצלונה מול ריאל סוסיידד. ריאל מדריד מול סלטה ויגו. אתלטיקו מדריד מול אייבר. המשחקים יהיו בתאריכים 18 בינואר וגומלין ב-25 בינואר. המשחקים יהיו ב-18 בינואר וגומלין 25 בינואר. יש להתעדכן בתאריכים, ייתכנו שינויים. כדורסל. היום ביורוליג בשעה 10 בערב שידור 5 לייב. ריאל מדריד מול מכבי תל אביב. במשחק שהיה ביד אליהו ניצחה ריאל מדריד בחוץ את מכבי תל אביב 89-82. היום משחק הגומלין, 10 בערב שידור 5 לייב, ריאל מדריד מול מכבי תל אביב יורוליג. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.